בוקר טוב, גיל טוריאל, עמיחי דזמן. שלום רב לכל המשקיעים. חודש פברואר 2014, שוצאים בבית ברחוב פיקץ, הבית שלי ברחוב פיקץ, 5666, יש שם משהו, לא זוכר. ברחוב פיקץ, כרגע הבית, בשלבי בנייה מתקדמים. קובי, חבר יקר, שותף, מדהים, בונה יחד איתי את הבית הזה, קובי, אתם יכולים להתרשם. אפשר לשמוע כרגע את הרעש, בואו נראה את הסיום, ונראה את פרק הסירות. תוך כדי הבנייה, אנחנו נוצאים כרגע באתר בנייה, נעשה את זה בזהירות. בעצם הבייסמנט, הכל זה בבטון מזוין. אפשר לראות פה בעצם את העיריות שעוטפות את הבייסמנט נגד חדירה של מים. בואו ניכנס פנימה. ואנחנו עושים על המעטפת החיצונית והגג. קר מאוד. כמו שפה אותו בבטון מבויין, אוקיי? בואו נעלה למעלה ונראה אם אפשר בעצם לראות את הבית כרגע בשלבי בנייה. אני מקווה שאנחנו לא נפריע לקבלנים יותר מדי. כן, ושלא נקבל משהו בראש. דובר בזהירות, אנחנו באתר בנייה. רואים את הרגע? בית גדול מאוד, בית של כ-3,000 סקוור פיט. ארבעה חדרי כבר שלושה מרתף לשירותים. בואו נעלה. המרתף עצמו כמובן יהיה פיניש בייס, יהיה פה חדר, אמבטיה, שירותים, חדר עבודה. כאשר אפשר לראות שיש פה שני גראז'ים לשני רכבים. רואים? מכל צד רכב ורכב, כאשר בעצם הדלת כניסה. בואו נעלה. במיין לבל, דבר מרכזי, שומעים את הרעש של החדר שבונים למעלה. שימו לב, בית מאוד מאוד גדול, מרשים מאוד. עמיחי, אתה זוכר את הטיפור פעם שעברה? בהחלט, זהו, בדיוק מה שבאתי להגיד, בהחלט כיף לראות. אנחנו היינו פה באוקטובר, לפני שלושה וחצי חודשים, והבית היה ממש בחיתולים, רק היסודות ככה. לא אז בזמנו, ועכשיו אני רואה שהבית עומד. אתמול ראיתי את הבנאים מתחילים את הגג, כבר חצי גג גמור. קצב ההתקדמות פה באמת מהיר. בואו נמשיך, נעלה עוד קומה. בואו נראה את הבית. ושוב סיום ככה את החדרים. איזה יופי. חדר שינה. עוד חדר. בוא נעלה הלאה. שימו לב לחלונות, יש פה הכנה. בית גדול מאוד, מרשים, אנחנו נעלה בזהירות עוד קומה ונרד. יהיה פה נוף לכל העצים. כן, כן. צצה. יפה, יפה, יפה פה, אפשר לראות פה מאחור את הנוף. מתאים לי לגור פה בעצמי. Good morning. Hi, good morning. Good morning. Hi. How are you? This is my house. This is my house. All right. I do. This is my house. Very good. Thank you. You're doing a great job. So what do you think about the house? Gadol. Big, very nice. Big house. How's the quality of the house? Okay? Yeah, okay. We almost finished. You are working on the roof today? Yes. Okay. הם עובדים כרגע על הגג. בית מאוד מאוד מרשים, מאוד גדול. Two days? Okay. Two, three days finish.
שניים, שלושה ימים אמורים לסיים את הגג. יובל, תיזהר. תראו, עובד כרגע על הגג. Thank you. Thank you. You too, thank you. אוקיי, חברים, שימו לב, זה בעצם הפוטנציאל שיש היום בארצות הברית. אפשר לקנות קרקעות ולבנות מתחת למחיר השוק, בתי יוקרה, בתים מאוד איכותיים, לייצר אקוויטי מיידי של עשרות אלפי דולרים. הנה בעצם הסקיצה, המודל, יש פה של פאול גילברט, בהחלט מרשים מאוד. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו מהשטח עצמו באתר. הקומה עוד לא גמורה בכלל, קצת מסוכן להיות פה. אפשר לראות. מדהים, מדהים. קר מאוד, קר מאוד. אבל צפטיות שנמצאים גם כשיורד גשם. אנחנו פה נמשיך לעבוד את הבנייה. זה בית שלי באופן אישי שאני בונה יחד עם חבר יקר בשם קובי. קובי, שיהיה לנו בשעה טובה, יופי של עסקה, אני קצת מתרגש. הייתי בו פעם שעברה. המון בהצלחה, גם לקובי, גם לגיל. בהחלט בית יפהפה. תודה רבה, אנחנו נאפשר בעצם לכל המשקיעים של חברת צעיפות של ליהנות מההזדמנויות האלו, זה הרעיון. כמו שאני עושה לביתי יחד עם עמיחי, שגם בונה פה לא רחוק, בעיר שנקראת מקלה, ובעוד בכל מיני פרויקטים, וגם אתה יובל שמצלם את הסרט הזה, תודה רבה. גם אתה משקיע לחברת צעיפות של, אני לא שומע טוב, גם אתה. חברים יקרים, שיהיה לכולם בהצלחה, סף יוצ'ר, גיל טוריאל, פינסון ברחוב פיקץ, קובי בשעה טובה, אנחנו בדרך הנכונה, אני אעדכן אותך בעסקה הבאה שלנו. בראבו.